טוב, זה אתה נגד שלוש, אחי, אני עוד שנייה מת. אני לא יודע איפה הם גם, הם יכולים לאגף אותי. אתה יכול לבוא אליי? לא נראה לי, אני אמות. מה, אני אאגף אותם? בסדר, חתול תעלול גם מאגף אותם. צחק חתול תעלול... ליאור, צחק ממש ליד, אחי. תמציץ אותו, תמציץ אותו! תן לו למצוא! אני לא מאמין עליך. אחי הייתי על שלוש, וואי, זה משחק דפוק באמת, אני שיבה שזה משחק מטומטם. ניצור אופק, הוא יושב שם מאחורי העץ, בן סון. יאי, אני רואה אותי לראות את זה, אוכל לבן שם. יאללה, ארבע אחרונים. אני הולך לראות איפה הם.